בשנה הזו, כאשר מגפת הקורונה משתוללת וישנם אנשים שנמצאים בבידוד או חולים, לא עלינו, שהקדוש ברוך הוא יבריא אותם רפואה שלמה מהרה מן השמיים, שאף אחד מעם ישראל לא ייפקד מקומו וכולם יהיו בריאים וחזקים לעבודתו יתברך. מה יעשו לגבי תקיעת שופר? מה נעשה? איך ישמעו תקיעת שופר? אז קודם כל צריך לדעת דבר הכי חשוב. אם אין מי שיתקע לי בשופר ואני לא יודע לתקוע בשופר, אני לא הולך לשמוע תקיעות שופר. ולמה? כי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. אם אדם נמצא במצב שמה הוא נדבק והוא עלול לסכן אחרים, חס ושלום זה פיקוח נפש, ולכן עדיף שתתבטל מצוות עשה של תקיעת שופר ולא יסכן אחרים שהוא עלול לסכן אותם בעקבות זה שהוא שומע תקיעת שופר. לכן אם אין מי שיתקע, אנוס רחמנא פטרי. אבל יש לנו שני פתרונות, או פתרון אחד שאדם יתקע לעצמו. אם אדם תוקע לעצמו זה הכי קל. אם הוא יודע לתקוע, פשוט יראה את הסרטונים גם כן, אם הוא לא יודע בדיוק איך כל הלכה והלכה, מה תוקעים, מה השברים, מה זה תרועה. אז מספיק מעיקר הדין לתקוע רק 30 קולות, שזה 3 פעמים תשרת. תשרת זה תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה. 3 פעמים תשעת, שזה תקיעה, שברים, תקיעה. ו3 פעמים תרעת, שזה תקיעה, תרועה, תקיעה. זה 3 פעמים, זה 30 קולות. אם אדם רוצה לדעת ולהחכים איך עושים את זה, יש לנו סרטונים שעשינו בנושא, גם על איך נשמע כל קול וקול, גם מה קורה במקרים מסוימים, מה נקרא טעות, מה חוזרים, מה לא חוזרים. יש את הסרטונים הללו באור השם שאפשר להסתכל בהם. אז אם אדם יכול לתקוע לעצמו 30 קולות, זה הכי טוב. ודרך אגב, אם אדם מתפלל ביחיד, אז הוא תוקע את התקיעות רק בתחילת התפילה, אחרי זה בלחש שיש את ה... יש לנו לחש שחזרה בדרך כלל. את הלחש, כשהוא באמצע תפילת 18, הוא לא תוקע. מה שתקנו לנו לתקוע באמצע תפילת 18, זה רק לציבור ולא ליחיד. ליחיד אין תקיעות באמצע 18. אם הוא רוצה לאחר התפילה, שהוא סיים את ה-18, להשלים את 100 קולות, כל השאר שנשאר לו, תבוא עליו ברכה, אבל הוא לא מחויב. החיוב זה 30 קולות. זה לגבי אדם שיודע לתקוע. אדם שלא יודע לתקוע, יכול לשמוע תקיעת שופר מאדם אחר, על ידי חבר, מכר, שכן, חזן, שיבוא לזכות אותו, וישמיע לו את התקיעת שופר. לצורך העניין, החזן יכול לעמוד מאחורי הדלת, לתקוע בשופר, הוא לא צריך לראות אותו, הוא יכול לשמוע מאחורי הדלת, זה נחשב לתקיעת שופר כשרה. כך פסק מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, במכתב שהוציא לרבים. וגם כן, או לחילופין, יכול לעמוד בחלון, והתוקע נמצא ברחוב, הוא גם מזכה את הרבים ידי חובתם, מי שלא שמע, שיוכל לשמוע. וזה הזדמנות לקרוא לכל החזנים ובעלי התוקעים, מי שיכול לזכות את הרבים כמה שיותר, להסתובב בנקודות מסוימות, ולתקוע לרבים, להשמיע להם שיצאו ידי חובה. ישנם אנשים שלא יכולים לצאת מהבתים וקשה להם והם לא יודעים לתקוע, וזו ההזדמנות לזכות אותם ולזכות אותם בתקיעת שופר. השם יזכה אותנו ויקבל תקיעותינו ברצון, ונזכה כולנו לגאולה השלמה השנה, אמן כן ירצון.